שלוש, שתיים, אחד, אנחנו בלב עזה, תנו לנו בראש. בחלוני אני רואה רחוב כמו נהר גורי ואנשים לעבודת יומם הולכים תנפנפו לי עם הדגלים, תנפנפו ותינוקות של בית רבן עם הילקות שעל גבן ובידיהם כמה אלפי אהבות אורחים פתאום זה בא או מתבהם תקלו על יורם, תקלו על יורם אני אומר ו... תקלו על יורם ו... אבל פתאום זה מתבהר לא להצביע לא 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 תנצחו אותי לא מנצחים אותי כל כך מהר לא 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 תנצחו אותי לא מנצחים אותי